היי! היום אני רוצה לספר לכם על סדרת הספרים Jet 1 ו-Jet 2 מבית ECB. סליחה. אנחנו נספר לכם. כשמדובר בלימודי אנגלית, לא מתפשרים על איכות, ומלמדים עם סדרת הספרים Jet 1 ו-Jet 2. הסדרה מגיעה עם כל היתרונות מבית ECB, הבית של לימודי האנגלית כבר למעלה מ-40 שנה. תכנים מגוונים, איכותיים ועשירים שמאפשרים לכם המורים ללמד בדרך ובקצב שמתאימים לכם ולתלמידים שלכם. וכמובן, עם ליווי ותמיכה שלנו לאורך הדרך. היום, סדרת הספרים האהובה איכותית מתמיד ומלאה בתוכן וכלים חדשים שמעשירים את חוויית הלמידה. למשל, ספר דיגיטלי אינטראקטיבי שניתן להורדה והפעלה בכיתה גם ללא חיבור לאינטרנט. piece of cake. וגם תכני דיגיטל אקסטרה חדשים, המותאמים אישית לתלמידים ומאפשרים להם לגלות ולתרגל תכנים משלימים מהבית. Whoa! Wait! What else? טוב ששאלת ג'ט. בכל פרק בספר קיים מבחן שנכתב במיוחד עבורכם ומוכן לשימוש איך ומתי שתרצו. כל התכנים מותאמים לתוכנית הלימודים English Curriculum 2020. כוללים מוצר מילים מבנד 1 וקטעי קריאה הבנויים בצורה הדרגתית ומושכלת. כל זה במטרה לעזור לתלמידים לרכוש שפה בביטחון וגם ליהנות על הדרך. Sounds amazing! ג'ט מבית ECB. מה שמורים צריכים, מה שתלמידים אוהבים.